הכנרת, מקום מפגשן של דתות, תרבויות ותפיסות עולם. מכאן יצא המסר של המהפכה החברתית הקיבוצית ורוח החלוציות. הרוח החברתית ממשיכה לפעם במכללה האקדמית כנרת. מסלול חדש וייחודי של לימודי התקשורת הוא תקשורת ברוח חברתית. תסתכלו על הנוף הזה, איפה עוד ראיתם מקום כזה? המסלול מקנה לבוגריו תואר אקדמי איכותי, שיאפשר לבוגריו השתלבות בארגוני התקשורת השונים, או המשך לימודים לתארים אקדמיים מתקדמים באוניברסיטאות ובמכללות בארץ ובעולם. יש פה יחס אישי, יחס חם, המרצים מכירים אותך פנים מול פנים, אין פה סוג של חומה בין הסטודנט למרצה, וזה מה שנותן באמת את הרצון ואת השקט ללמוד. מסלול תקשורת ברוח חברתית של המכללה האקדמית כנרת מאפשר התנסות מעשית בקידום פרויקטים חברתיים והשארה ממוקדת בתחומי תקשורת פרסום, עיתונאות, טלוויזיה וקולנוע. חוג חדש לתקשורת. אנחנו רק פתחנו אותו השנה, אבל הכוונה היא שזה יהיה חוג מאוד איכותי, רמה גבוהה. מלמדים אותו דבר כמו במקומות אחרים מבחינת תשתית וידע בתקשורת. אבל היישום של כל מה שלומדים הוא דגש על יצירת מסרים חברתיים. הבוגר במגמה יהיה עיתונאי, פרסומאי או מפיק יוצר טלוויזיה וקולנוע תיעודי בעל מודעות לערכי אנוש ותודעה חברתית. במהלך שנת הלימודים השלישית מחויבים הסטודנטים בהתנסות מעשית בעבודה בארגון תקשורת העוסק בתחום ההתמחות שלהם. הזדמנות פז עבורם לקחת חלק פעיל בעשייה התקשורתית בארץ ולטוות את הרשתות החברתיות שיסייעו להם בעתיד. אני הייתי רוצה להשתלב כמובן בשוק הטלוויזיה, במהדורות החדשות, ערוץ 2, ערוץ 10, ערוץ 1, כתב, מגיש. אני מזמין אתכם להצטרף לחוג לתקשורת ברוח חברתית במכללת כנרת, להעשיר את עצמכם ולהעשיר את החברה הישראלית באנשים בעלי מחויבות חברתית. מכללת כנרת מזמינה אותך להביט אל מעבר לאופק. מסלול תקשורת ברוח חברתית, להשפיע על סדר היום החברתי.